אוקיי, אז מה קורה חברים? היום כאן אנחנו בסרטון חדש שבו אנחנו משחקים פיפה וברגע הזה אנחנו נרצה לקדם את הערוץ מ-21 מנויים ו-121 לייקים. אנחנו נרצה להגיע ל-200 לייקים או 150 ו-50 מנויים. אם תצליחו לעשות את זה נעשה גם חשיפות פנים וגם עוד משחקים שאתם בוחרים. ואנחנו הולכים לשחק מלא משחקים כמו קאפד, פיפה, פורטנייט, מלא משחקים של זוגות, ואם אתם לא מכירים את המשחקים האלה, תכירו ממנו. אנחנו גם נשחק מיינקראפט ודברים. וראפט ועוד הרבה. אז כרגע אנחנו נעשה קבוצות, בוא נגיד שתינו נהיה ריאל וברסה. אוקיי, אז השם שלי זה דוד והשם שלו זה אראל, ואנחנו נשחק בפיפה עכשיו, ואחרי שנגיע ל-50 מנויים נוכל לעשות לייבים ותוכלו להצטרף, נעשה לייבים ועוד הרבה משחקים בלייבים. ואנחנו נעשה מועדון. כן, הרבה דברים, אז בבקשה תעזרו לנו להגיע לזה. אם עד עכשיו לא שמתם לייק ועוקב, אז תשימו עכשיו. חייב את המדים שלך, אני ריאל המקומית. אני גם. אוקיי, בוא נדלג על זה. אני מצטער, יאללה. לפי דעתי זה דרבי. נו יאללה, מה שיהיה. כבר אתה לא מצליח. אני האדומים או הלבנים. ריאל וברסה. כמעט, יאללה. let's go. יאללה, הכדור אצלי. אוקיי, שלח. לא, כמעט. קרוב. יאללה. עכשיו כמובן כי אתה לא חושב כל כך. עכשיו, אני לא נותן לך למסור. let's go. הייתי למסור לפני. עכשיו ככה. אופה, ענק. אוי, שיט! 1-0. היידה. אוי, לא. דרווין, יותר טוב לי ראינו, מה יש? טוב, שחק. מה אתה עושה? אתה לא עושה לי דאבל פס בכלל. אני מנסה למסור, אתה לא נותן. כי אתה לא מוסר בזמן. אוקיי, קבל, עכשיו אני שם לך גול יפה, משהו עזור. הוא מסר גול. תשמעו, זה לא... זה... הוא הרבה יותר טוב ממני. כן, זה... טוב, בכל זאת, פשוט פיפה הרבה זמן. אני שחקן חדש. לא חדש, אבל... סבבה. בהמשך אנחנו גם נשחק פורטנייט ועוד הרבה משחקים. כרגע אנחנו נשחק בפיפה, נתעסק רק על פיפה כרגע, נעשה איזה כמה חלקים של פיפה. מפה נתחיל לשחק מיינקראפט ונראה לאן נתקדם בהמשך. כרגע 3-0. הוא פורק אותי. המטרה שלי לעשות לו זה 10-0 כרגע. לא כל כך נראה לי אפשרי, אבל... תשמעו, אתם רואים מה? הבן אדם שיטר. והופ. לא. יש! לנויר. זה לא טרשטגן? תותנו. וואו! אז בזמן. מה? נבדל. תגידו אם היה נבדל בתגובות. לא, היה נבדל, מה נראה לך? היית כבר מחוץ לקו של ההגנה. נסעת פס, לא היית מוסר. לא, זה לא היה נבדל, זה אתה יכול מפה להשיג גול. קורטואה לשוער מטורף. המשחק הבא שנראה לי אנחנו נשחק אחרי שנמצאים עם הפיפה זה נראה לי מיינקראפט, ומשם נעבור לקאפד. קאפד זה משחק שהוא על שתי דמויות שמטיילות בעולם וצריכות לעבור שלבים. וואו, זה משחק מאוד קשה. משיגים שם כסף בשביל לקנות עוד שיפועים ולנסות לסיים את כל העולמות. זה מאוד קשה. ואז לסיים. מה? פצוע? בן זה מה פצוע? הראוכו אצלך קיבל אדום, זה בסוף צהוב. תעיף אותו!
נראה לך שמצידי שישאר שם לבלום הכל. רגע, אז איך לא היה פאולים פה? רק אני לא ראיתי את זה. אולי יחוק יתרון דודו. לא, אתה לא יכול. אין לך פה. אין לי. אני חוסם לך כאן הכל, אין סיכוי. היה קרוב אבל. היה מרגיס. עכשיו זה גול, תסתכל. לא, אבל משהו נפץ, תסתכל, שולח אותו. רוץ, נו כבר. הוא פסוע, טייטיסטו. איזה פס, אחי, גם שהוא פצוע. מה זה? מה? רק אני לא ראיתי מה עכשיו. אוקיי, פה מתחילה התקפה. אני עשיתי לו משהו? כן. לא נדעתי. טוב, אני אנסה לראות. אוקיי, יכול להיות בריאות. אני כבר על שמה. בנזין. יואו, כאילו, זה טיפנה. אין, אבל אתה שואל, זה שואל על... יואו, זה אני עם הכדור. יואו, עשיתי את זה אתה. אוקיי, קבל. יאללה, חבר'ה, שיט, מה? איפה הכדור? עכשיו אתה מקבל לא צהוב. אני לא עשיתי שום דבר. אתה תראה שמסתיים ההתקפה, אתה מקבל צהוב, זה היה משהו כזה. לא כבר. תשמור את הזה. מה לא? אתה לא הרמת? ניסיתי אבל זה הרים לא. אתה חייב לכוון. וואו אחי, נראה לי... מה? איך הוא לא פצוע? וואי, היה גליץ' אוקיי. לא, אני לא... אני עכשיו... אוי ואבוי, אין סיכוי יהיה פה 10-0 עוד... בקצב הזה אין סיכוי. בקצב הזה, אחי, לא נראה לי... נו, בבקשה, יאללה, שלח. לא מאמין! רק אם זה היה מגיע אליו. אוקיי, יאללה, שרק. יאי, למה לא באתי בזמן? אם הייתי פה בזמן זה היה גול, נכון? כן, ברור. רק שתדעו שתנו לו כזה טובים בפיפה. אנחנו שחקנים מול פעם היינו טובים. כמעט. אנחנו עכשיו סתם חשבנו בוא נעשה סרטון. כן. על פיפה. ועכשיו זה גול, נכון? לא נראה לי. רגע. לא מאמין. איזה שוער זה. אגדה. שוער, משהו נבוא. תעשה לו קרן קצרה. וואי, אי אפשר. זה היה קרוב מדי. אני הייתי עושה קרן קצרה. מה היית עושה? קרן קצרה. מה זה קרן קצרה? כאילו נותן לו פס? כן. זה 10-0. איזה. בכסף הזה הוא אומר לי 10-0. 3-1. ופתאום אני משווה, בוא נראה, תשמע, חכי, עכשיו אני סתם צוחק. עכשיו אני עדיין מתחיל, לא יודע למה הם עשו את זה. נו, לליגה. כן, למה הם עשו? אתה עכשיו מתחיל. בסדר, יאללה, נו. רגע. מערך. חשוב. וואי, אם עכשיו אני מגלה שאיזה מישהו בקבוצה, בוא נראה רגע. מה, לפני רגע הוא היה פצוע, לא? וואי, זה מוזר לי בטירוף. כולם פה על 95, אני מת, אחי. עכשיו אני יכול... קמבינגה. מיליטאו במקום... למה לא הכנסת את קמבינגה? אחי, מיליטאו. לא הכנסת את קמבינגה? נכון, קמבינגה, כן. טוב, בית שומני. עזרד לא צריך, אלבה לא צריך, זה לא. למה לא הכנסת את קורטואה? מה? קורטואה בשעה. חשבתי השוער שלי.
אוקיי. Moving again, and Real very much in charge of this one. וואי, אחי, הקבוצה שלך חזקה הרבה יותר. פדרי. וואי, אם אני שם עכשיו גליץ', אתה לא עובר את זה, איך אני אם אני שם גליץ'? וואו! עשיתי עכשיו היפות. אפילו השופט צעק. התקפות שלי מפחידות. Attacking possibilities for Real. Oh, lovely weighted ball. They might be in. וואו! And the goal disallowed. אימא'לה, איזה... ניגש? אוי, באמת. טוב, זה כן היה נבדל, אז אני לא יכול... וואי, אבל זה היה גול מטורף, זה היה כבר... זה היה כזה גול יפה. זה היה עם הראש, כאילו, ממש רחוק מהשוער. Now, options are אוקיי, plenty. כך, let's go. ורוץ. Real, marvellous defending. קראתי צעד. תשמע, אני לא יודע מה עשית פה. הייתי יכול לעשות התקפה עד היפות. העול? כן, אבל כבר לא. תם זמנך זה. תם זמנך. רק, וואי, אחי, אני רק שנייה מתעצבן ושם לך פה איזה עשירייה. אי אפשר עשירייה. מה זה? זהו, נגמר. עכשיו אני... חברים, אני גומר אותו עכשיו. עכשיו אני אעשה סולו, זהו, בוא. איזה סולו. כן? שרי. This is what Lewandowski. גם התעלת? Timely intervention. לא, אני יכול לעשות את זה ולחטוף אותו שנייה, אבל אני... He's in here. נידן! תגיד נידן! איזה נבדל? 4-1, אני מדריד. אוקיי, הסיכוי של ברצלונה פה לנצח זה להפסיד. אוקיי. זהו, מפה? שלח. ענק! וואו, איזה כדור. וסיבוב. איזה שוער! מה זה, מוציא לך את הקבוצה? אם לא היה לי אותה, אין לי שוער. לא, זה היה קרוב מדי. Insufficient time from that corner. He was ball. וואו! לא, זה לא יהיה גרוע. אתה יודע איך אני יודע? And תגיד. And unfortunately, למה נסעתי לו? his way into an offside position. And I think everybody in the ground could see that was always going to be offside. אוקיי, אופסייד. אם לא הייתי מוסר לו זה לא היה, נכון? כן, ברור. אתה ידעת שאני אסור לה? כן. מה, לא, אף אחד, כולם היו מוסרים נראה לי, כי אתה לא מסתכל על הנבדל. Tackle taken away. וואי, איזה גליץ'. And throw בא לי לראות in משחק goal הזה before במציאות, he אחי. gets forward. Was on the touchline, now it comes in. לא, אני אעשה Magnificent יותר challenge מדי to win it סולו. back. אוקיי, אני לא יודע למה עשית את זה. אתה עומד עכשיו כאילו... Ansu Fati. אתה לבד, אתה מבין? And providing width. אתה לא יכול למסור להם. וואו, השחקן שלך מהיר. It's there for it. וואו, איזה שוט אבל! And the referee says corner kick. מה, חייב את הגול? מה, למה אתה עושה את זה? אולי. Got to אולי, get rid of קרק? it. מה? אוקיי. מה, איזה שחקנים מהירים יש לי? כן, ברור, ברצלונה. אחי! תראה את השחקן שלי, כאילו, זה אוויר. וואו, אין פנדל! הוא שופט, אחי. שאין פנדל! טוב, זה די יהיה ברור שלא יהיה, אבל עדיין. הופה, איזה שוער! Picture of concentration following the corner. רק שתדע 4-1. או, מה? שם לי בעיטה בתוך הרגל. היה לי... Looking dangerous here. Really good ball. עכשיו And collected time. מה? He had plenty to נינקה think. לברסה! נינקה לברסה! נינקה לברסה! Lewandowski אוקיי. really getting stuck in. אוקיי. זהו. אשכרה, אני מפתח את ההגנה בשנייה. איך אני? יש לך חור בהגנה. That's time to be celebrated. אין, הייתי לא היה לך את השוער הזה, הייתי שם לך כבר עשירייה מזמן. 15 minutes הנה גול! הנה גול! אוקיי, לא, אסור לגעת בכדור, נו. מה קרה? To conclude, that was good refereeing. A free kick in the end after initially playing advantage, but it just wasn't there. אוקיי, תודה.
אני כבר בתנופה. Rudiger. ענק. מה אחי? אני עם הבלם. Takes the shot. מה? אחי, הבלם עבר את כולכם? איזה שוער אבל? אשכרה רודיגר עבר את כולם. תסתכל אבל איזה שוער! אחי, זה נויר. נו, תרשתיגן, בכל זאת. הכבוד. And played short. הופה. יואו, כנס. לא מאמין, לא Started נכנס. doing inside your own penalty הייתי צריך area. למסור לו עוד פס, ואז... לא, אסור לי למסור לו. 10 minutes to go. ככה. לא, אבל עכשיו הכדור אסור נבדל. לך, עכשיו אסור לך. De Jong. לא, זה לא נבדל. Lewandowski now. אוקיי, לא, אתה לא יכול כל כך. כי עכשיו אני חוסם אותך מכל הרביעות And a good האפשריות. challenge to bring וואי, אתה things חוסם up אותי to בכל it. מקום, אם אני עכשיו יוצא מזה, זה בנס. לא מאמין. Well, only minutes remaining now, and Real Madrid enjoying a commanding בונקר, lead. בונקר! What have you made of their overall performance? Let's What go. can you say about this performance? They've been absolutely Oh, brilliant. hang on, Stuart, big chance here. וואו! Oh, it's so well. אחי, זה השוער הכי טוב שיש. אחי, בתקופה הזאת נראה לי הוא היה יותר טוב מקורטואה. אתה, אני גם חושב. Challenge, and a goal אוקיי, is drawing. שלך. מה? למה שתוציא לו, אחי? Well, they no longer have the ball. אוקיי, בסדר, לא אכפת. יואו, איזה כדור. By Karim Benzema. ואיזה... Not to זה be עיבוד, this time. אחי. תשמעו חברים, אני חייב להכניס את הגול, לפחות לקוות. 4-1, אני עושה 5-1, לא אכפת לי מה. אני אומר לך יש פה Who can 5-1. he play it to? Well, nothing No, comes of no. it. It looked promising. שלך. דקה 90 עכשיו בהערכה. Stoppage time, say the officials. let's go! let's go! Well, supporters think it's on. לא! איזה 5-1. טוב, אבל אם הפסדתי, נעשה עכשיו, נראה לי עוד משחק כזה קצר. של הפעם נעשה משהו אחר. בוא... אתה יכול לשחק פורטנייט מהאקסבוקס? יס. אז זה כבר יהיה בסרטון הבא. כן, זה סרטון הבא. אבל אז תודה אני לא יודע אם אהבתם, תודה שצפיתם. תשימו לייק ועוקב, אם נגיע ל50 מנויים נעשה עוד הרבה דברים. תודה לכל מי שצפה, ואל תשכחו לשים לייק וסאב.